פעם היו אלו אנשי הגה שהסתובבו בשכונות עם פנס ורובה צ'כי ושמרו על ביטחוננו. היום אלה מתנדבי המשטרה. יחידה מיוחדת של מתנדבים הוקמה באחרונה על ידי משטרת מחוז תל אביב, כשהייחוד כולם על אופניים. יונתן פיחוטקה על שורת המתנדבים. שמי אורן כנר, בן 33, מחולון, נשוי פלוס 2. אני ראש צוות עסקים בסוכנות ביטוח גדולה במרכז. זה אופן שאתה נכנס אליו, ואתה אף פעם לא יודע איפה אתה יוצא, כי אתה מתחיל מהלך של שדרוגים. כולם שם עושים תחרות, למי יש יותר גדול, למי יש יותר יפה. קוראים לי יוסי זיסו, אני בן 35, נשוי פלוס 2. יש חשש מסוים לגבי כל זה, אבל שומרים על עצמנו. אני רס"ר גבי בן חיים, מפקד מרכז השיטור הקהילתי בשוק הפשפישים מזה כשנה. הגיע אליי בחור רציני, שאל אותי מה אני חושב על יחידת אופניים, מבחינת מתנדבים. אמרתי לו, אני איתך. למעשה באדם רגיל, קם בבוקר, הולך לעבודה, מגיע הביתה בערב, רואה חדשות ושומע על רציחות, גנבות. מה שאתה יכול לעשות זה שתי דברים, או להגיד איפה הגענו, לאיזה מצב הגענו במדינה שלנו, או מצב שני זה להתנדב באמת ולעזור במשהו. כבר שנה וחצי פועלת יחידת המתנדבים הרכובים של השיטור הקהילתי במרחב יפתח. 27 מתנדבים באים לפחות פעם בשבוע לעזור ולהכניס מעט סדר בחצר האחורית של תל אביב. כולם עובדים, כולם עסוקים, כולם אנשי משפחה נורמטיביים שלכמה שעות בשבוע הופכים למשהו אחר. יוצא לדרך. מסוכן? יש עניינים שהם קצת יותר מסוכנים, נכון. יש אנשים קצת שטויים, קצת מתפרעים, אבל זה הסתכנות מרצון. יש אירוע ברחוב בן צבי 86 של רצח של סינים. מה שאני מבקש, בנסיעה לשם כולם עם נצנצים עובדים, פנסים. מי שמוסמך לגז פלפל משתמש בגז פלפל. כל השאר יש נשק, יש לנו ידיים, יש לנו אזיקים, אנחנו מאובזרים. אם צריכים משהו תעדכנו אותי. סעו בזהירות. אף אחד לא נהיה שוטר ביום אחד, וזה לא פשוט לבוא, להביא אנשים שלא מכירים את המערכת המשטרתית או את הכללים, ולהביא אותם לתוך פעילות. אני בסך הכל מבקשת להיכנס לעמוד לידו כי הוא חולה לב, זה הכל, אין שום קשר למקרה. אני מסבירה לך, לא נוגעת עוד כמה דקות, כי מאחר וכרגע זאת זירת אירוע, ופשוט כרגע מטפלים בפנים. אני יכולה להשתמש בצוות של מד"א? איזה חוצפה זו? אני אומרת לך זה בא לי, אני רוצה להיכנס, זה הכל. בהיותם בתפקיד, סמכויות המתנדבים הן כשל שוטר לכל עניין ודבר. במקרה הצורך הם רשאים לבצע עיכוב ומעצר, הכולל גם את הסמכות לחיפוש ושימוש בכוח. אני בסך הכל רוצה לעמוד לידו, ואני יודעת, אני דיברתי איתו, אני לא נוגעת בכלום. הבנתי, כרגע אי אפשר להיכנס. שנייה. אז אתה יכול להוציא אותו לכאן? כמה דקות. חלקם יודעים שאנחנו מתנדבים. זאת אומרת, הציבור גם יודע שזה לא שוטרים רגילים, גם המדים הם שונים. אז מצד אחד לפעמים תופסים אותנו אחרת, כי לא גורם בעל סמכות, אבל מצד שני רואים אותנו ויודעים גם לקבל אותנו. ציבור בהתחלה שרואה שוטרים על אופניים, בהתחלה צוחקים, ואחר כך נותנים פידבק חיובי לכך. בסך הכל אנחנו עוזרים להם בפשיעה. יחידות אופניים משטרתיות פועלות בערים הגדולות ברחבי העולם כבר שנים. התניידות על אופניים מעניקה לשוטרים זמינות, אווירות גבוהה ויכולת תגובה שניידות מסורבלות לא יכולות להגיע עליהן. אתה נמצא בשטח ואתה מכיר את האוכלוסייה שנמצאת במקום, הלבוש של האנשים, ההתנהגות של הגוף שלהם, המבטים. אתה יכול לדעת אם הוא שייך למקום, אם הוא לא שייך למקום. אישור להיות פה? אין לך אישור? למה אין לך אישור? אין אישור. תעצור, שיהיה בלתי חוקי. בסדר? לא. אז זה שאתה שוהה פה ללא אישורים, אני עוצר אותך. יבין ניסים, אני בשדרות הר ציון 83. יכול לשלוח לי פה רכב להסיע עצור לתחנה? אנחנו משם. קורס ראשוני עשינו. סכין וזה אין לו, הכל בסדר. האוכלוסייה פה היא קצת בעייתית.
ואתה כל יום נתקל בכל הדברים שבאופן רגיל, אם לא תהיה למשטרה, לא תתקל בהם בחיים. כלומר, כאשר אני חוזר למערב ראשון, אני כאילו חוזר למדינה מתוקנת. אנשים קונים כאן דירות במיטב כספם, יורדים למטה ויש להם מסומם למטה עם סמים. יש לך תעודה? סמים משהו? לא? בטוח? אני אעשה לך שתוך סמים, בסדר? שמדינת ישראל שלכם בן זונה, מה היא נקים? מה אתה מצלם? שאני אוכלת מהפח? ריבים, פריצות, גנבות, שאתה עוזר לאזרח בקצה, אז הוא מרגיש את הוואו. זאת אומרת, הוא בשבילו זה הכל. אתה לא צריך לעשות דברים יותר מדי גדולים, אבל שאתה עושה את הדברים הקטנים, זה הכי גדול שיכול להיות. אני מאוד מבסוט. שיהיה נוכחות של משטרה, זה נפלא. לא אכפת לי איך שהם יבואו, העיקר שתהיה משטרה. הנתונים חד משמעיים. אפשר לראות קשר ישיר בין הביטחון האישי של האזרחים ורמת הפשיעה לבין נוכחות משטרתית ברחובות. במדינה שהמשטרה שלה מונה רק 28,000 קצינים ושוטרים מול 50,000 מתנדבים, לא קשה להבין שאם אנחנו רוצים להרגיש בטוחים יותר, כדאי לעזור. כמות המתנדבים הרבה שהיא למעשה מהווה מכפלת כוח למשטרה, מסייעת בהורדת הפשיעה ובהורדת תאונות הדרכים. כל התנדבות, כל פעילות שכל אזרח שמגיע, זה לא משנה אם יחידת אופניים, או נקרא לזה יחידת כלבנים, או יחידת סוללנים, או יחידת תנועה, שחבר'ה באים ומוצאים ניידות החוצה, זה מה שחשוב. למה אתם לא הולכים על סיגווי? סגווי? סיגווי. אני יכול לרדת פה, בסגווי לא. אתה לא יכול שכבד הסיגווי להרים אותו? לא יכול לרדת במדרגות. גבי השוטר אני אקרא לך. אני שוטר. אנחנו צריכים עוד הרבה אנשים, כמה שיותר. אני רוצה להתנדב על מדים, בניידות, בניידת, כן, מה יש? לא, יש לי מספיק הקשר גם בלי זה. כולם פה מתנדבים, למה לא סגנה, די. עוזרים לאזרח הפשוט, וזה לא משנה אם זה ביפו או שזה במקום אחר. איפה שאפשר, כל אחד שיכול לתרום משהו שיתרום. בלי שהכתבה עשתה לו חשק להתנדב, והנה כאן בתחתית המסך כתובת אתר גיוס המתנדבים של משטרת מחוז תל אביב. מיד